ראית? 12 שניות והכדור נכנס ואף אחד לא מבין איך ולמה. זלטן? עשית את זה בכוונה, שלומי. ליצבנו לא מבין מאיפה זה בא. 1-0 לנבחרת שוודיה. זלטן לדעתי שואל כמה. הוא רוצה... דיברתי עם השופט, לא עם השוער, הוא אומר שם לחברים שלו. מסירה. תראה זלטן, תראה אותו. תראה איזה כלב. ראית? לא יאומן. האיש הזה כובש גולים עם העקב, עם הקוקו, עם המחזה. איזה גול. סלח לי, אבל צבנו, תראה, זה לא שזלטן עומד קרוב אליו, כמה שטח יש לו, פשוט לבעוט את הכדור, להרחיק אותו. צבנו זה בישול שלו. כן. יש לך אותו בנבחרת חלומות, הוא מקבל 2 נקודות. נבחרת הסיוטים.